משרד הבריאות קובע עכשיו שהפרסומים שלו עלולים להזיק לבריאות הציבור, במיוחד ללקוחות הצעירים. הכתבה של יולן כהן. דור אקשטיין נחשב לאחד ממאמני הכושר המפורסמים בארץ. הוא מופיע באינסטגרם. דור אקשטיין. היום אני הולך להסביר לכם למה למעשה כולם משמינים חזרה בסיום של דיאטה. בפייסבוק. כל הכוח אני אתאים את התפריט ואת התוכנית אימונים שמתאימה אישית לו. בשלטי חוצות, ואף מופיע בסרטונים עם ידוענים שונים. נמצא עם אורחת הכבוד לי גרינר, יש לה תוצאות ממש יוצאות דופן. אחר העמודים שלו עוקבים עשרות אלפי ישראלים שמקבלים טיפים ועצות. כבר לפני כ3 שנים ערכנו כתבה כאן בתוכנית חיסכון על הייעוץ השנוי במחלוקת. תרים מחולצה למעלה קצת. 8, יחסית באמת. באתי קשה. לשהיום אנחנו מפרסמים שמשרד הבריאות הוציא אזהרה לציבור נגד דור אקשטיין, וכך נכתב: מפרסומיו עולה הטעיה חמורה של הציבור המקבלת ביטוי בפרסום תפריטים ומנהגי תזונה הנוגדים את הנחיות ארגון הבריאות העולמי ומשרד הבריאות בכל הקשור לייעוץ תזונאי העלולים לפגוע בבריאות הציבור בכלל וילדים ובני נוער בפרט. הקונספט פשוט מתבסס על לא לאכול ארוחת בוקר ולאכול ג'אנק פוד אחרי אימונים. זה הרעיונות הכלליים. לכן התקשרנו לאקשטיין כדי להבין מה בדיוק ההכשרה המקצועית שלו והאם הוא מייעץ בנושאי תזונה. הם אומרים בפרסומים שאתה ממש עלול לגרום לנזק, לפגוע בבריאות הציבור. לכל אדם מותר, לכל אדם, כולל ילד בן 14, מותר לכתוב תפריט תזונה לאדם שאין לו מחלות כרוניות כאלה או אחרות. ובהמשך לדבריו רק נדגיש שבמשרד הבריאות עוד הזהירו, אקשטיין אינו מוסמך לעסוק במקצוע בריאות כלשהו, המידע הניתן על ידיו או בפרסומיו אינו יכול להנחות ואינו יכול לשמש כייעוץ תזונאי, אין במידע ובייעוץ הניתן על ידיו כדי לעבוד תחליף לייעוץ תזונאי פרטני או אחר, והוא נעשה ללא כל בסיס מקצועי או מדעי תוך הטעיית הציבור. לאחרונה אנחנו מקבלים הרבה מאוד תלונות על אנשים שנפגעו כתוצאה מזה שהם קיבלו ייעוץ מאנשים שהם אינם אנשי מקצוע בתזונה, שהדריכו אותם להימנע מארוחת בוקר, לאכול מזון שמזיק לבריאות כמו ג'אנק פוד למיניהו. אנחנו ממליצים על תזונה מאוזנת, זה פירות, ירקות, קטניות, גנים מלאים, מוצרים מן החי כמו ביצים, חלב ותחליפיו, עוף ומעט בשר, בקר. רק נדגיש שעבור השיטה שלו משלמים והרבה 2,670 שקלים לחצי שנה. אתה יודע מה ההמלצות של ארגון הבריאות העולמי ומשרד הבריאות? אני לא יודע, את יודעת? אני לא יועצת תזונה או מתיימרת לעסוק בתזונה. הפתרון הטוב ביותר הוא שמירה על אורח חיים בריא עם תזונה בריאה ובתזונה מאוזנת ולהימנע מטרנדים ומדיאטות כאלה ואחרות. תזונה נכונה, ביחד עם פעילות גופנית, זה השילוב המנצח. דיאטה זה בסופו של דבר שילוב של הדברים. שילובים יביאו אותנו לתוצאה רצויה. ונסיים עם ההמלצה של משרד הבריאות שבמקרה של ייעוץ תזונאי תמיד כדאי לפנות לדיאטנים מוסמכים שהוסמכו לעסוק בתזונה בישראל. 100%, תמשיכי ככה. שימו לב לתגובה שהביא לנו דור אקשטיין. נראה לי שגמרתי לתזונאים את העבודה לגמרי אם הם הגיעו עד משרד הבריאות. בכל אופן, מבחינה חוקית מותר לנו לכתוב תפריט לכל אדם בריא לפי החוק, ככה אנו פועלים, אז אני לא ממש מבין על מה מדובר. ואיתנו עכשיו שרון קנובליך, ואת מספרת לנו